שלום, אני לילי. אני בין המייסדים של הרקפת הקלה, שזה תא המדע הבדיוני הקצת רדום הירושלמי, אבל יש לנו דף פייסבוק די פעיל ובלוג די לא פעיל, ומדי פעם אנחנו עשינו נפגשים. והיות ואתם בירושלים, אולי חלק מכם יחשבו שזה רלוונטי. עד כאן הצגה הזאת. כשאני אומרת התבגרות, הבאתי הגדרות מוויקיפדיה. זה לא כי אני טוענת שוויקיפדיה הוא מקור כל ידע, זה טוענת שאין באמת הגדרות הרבה יותר טובות מזה, ולכן אני לא אטרח לחפש אותן. אבל... יש את אורבן דיקשנרי. אני הכנתי דפים שבהם כתבתי דברים כדי שאני לא אשכח, ואז שכחתי להוציא אותם מהכתבים. אני אשים אותם פה, ואז אני אשמע. אוקיי, בכל מקרה כשאנחנו מדברים על התבגרות, אנחנו בעצם מדברים על ההפיכה מילדים שאף אחד לא לגמרי יכול להגדיר מה זה, למבוגרים שאף אחד לא לגמרי יכול להגדיר מה זה, וזאת הסיבה שאף אחד לא לגמרי יכול להסכים על מה זה התבגרות, כי אנחנו לא באמת יודעים מה צריך להשתנות כדי שאנחנו נוכל לטעון שמישהו יתבגר. אם אנחנו לא יודעים להגדיר את שני המצבים, ההתחלתי והסופי, שזו המורפוזה ביניהם. אבל אני כן יכולה לדבר על כל מיני סוגים של התבגרות, גם אם אני לא יודעת להגדיר אותם ב100%, או שחלקם אני כן יכולה להגדיר יותר טוב. אני יכולה לדבר על התבגרות פיזיולוגית, ואני יכולה לדבר על נניח צמיחה, שינויים במבנה העצם, במבנה השלד, אני יכולה לדבר על התפתחות מינית, התבגרות מינית יש לה סימנים פיזיולוגיים יחסית ברורים, יותר קל להגדיר אותה. אני יכולה לדבר על התפתחות מוחית, המוח האנושי ממשיך להתפתח לאורך גיל ההתבגרות, זה לא רק משהו שקורה לנו כשאנחנו ברחם או כשאנחנו תינוקות, הוא ממשיך ומתפתח, ובגיל ההתבגרות אנחנו בעיקר מדברים על האזורים הפרה-פרונטליים, על אזורים של שליטה בדחפים, של היכולת שלנו להתנהל מול אנשים אחרים, של קצת שליטה ברגשות. אני יכולה לדבר באמת על התבגרות רגשית. מי מכם שראה ילד בן 2 לא מקבל מה שהוא רוצה ועושה... ומי מאיתנו שראה אנשים מבוגרים לא מקבלים מה שהם רוצים, ובדרך כלל... אנחנו בדרך כלל צריכים להתמודד עם זה בלי להפגין כלפי חוץ, זה נורא תסכול, שזה גורם לנו, אבל אנחנו יודעים לעשות... וללכת הביתה ולתקוד אחד. אני מדברת על התבגרות חברתית, אוקיי? אם אנחנו רואים איך ילדים מתייחסים זה לזה, ילדים יכולים להיות מאוד אכזריים. גם מבוגרים יכולים להיות מאוד אכזריים, אבל אנחנו גם יכולים לא להיות. כלומר, הלמידה של נורמות חברתיות ואיך להתנהל מול אנשים אחרים, זה חלק מתהליך של התבגרות. של התנהגות באופן כללי. אנחנו לא רואים ילדים קמים ב7 בבוקר, בין אם הם רוצים ובין אם לא, הולכים לעבודה, עובדים 9 שעות, בין אם הם רוצים ובין אם לא, מנומסים לכל הלקוחות שלהם כל היום, והולכים הביתה ועושים את זה שוב למחרת, כי אין להם ימי חופש. אנחנו לא רואים ילדים עושים את זה. יש איזשהו תהליך של התבגרות שמביא אותנו מילדים שלא עושים את זה, להורים שכן עושים. והתבגרות תרבותית, התבגרות תרבותית אני אחלק לשני דברים. אחד זה ההגדרה של החברה למה בוגר ומה לא, ושתיים זה כל מיני דברים, טקסים תרבותיים, למשל בר מצווה. החברה שלנו, אחרי שעברת בר מצווה, אתה אחראי למעשים שלך. לפני שעברת אותה, אתה לא אחראי למעשים שלך. זו התבגרות תרבותית. צריך לעבור איזשהו טקס תרבותי, והוא מעביר אותי ממקום הזה. אוקיי. יש הרבה מאוד תיאוריות התפתחותיות. פסיכולוגיה התפתחותית זה סדר מאוד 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 רחב, ואף אחד שם לא מסכים עם אף אחד אחר. אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לקרוא על זה שנים ולא נסיים. אז אני אזכיר פה כמה שמות רק בשביל להרגיש טוב עם עצמי שכיסיתי משהו, אבל א', למדתי את זה מזמן, ב', עם רובם אני לא מסכימה, וג', הבאתי דברים קלאסיים שהיום כבר אף אחד לא באמת מאמין בהם, אבל זה פרויד, אי אפשר לא להזכיר את פרויד. אז פרויד דיבר על התפתחות נפשית בשלבים, השלב האורלי, השלב האנלי, כל מיני דברים כאלה. פרויד היה לא לגמרי מיושב בדעתו, ואמר כל מיני דברים שאי אפשר להגיד היום בחברה מהוגנת ולחשב לבן אדם מאוזן מבחינה תרבותית, וזה אחד הדברים שאני אדבר עליהם, מה מקובל ומה לא לעשות
בתרבות שלנו הוא בהחלט משנה, ויש דברים שהיום, אם היית עושה אותם, לא היית נחשב אדם בוגר ומאוזן, וכשעשית אותו בתקופתו של פרויד, זה היה בסדר גמור. יש תיאוריות שהן התנהגותיות, החוקר בשם פיאז'ה דיבר על 4 שלבים, הסנסומוטורי, הפרו-אופרציונלי, הקונקרטי והפורמלי, בעיקרון זה יכולות המורכבות של ההתנהגות והחשיבה. בסנסומוטורי אנחנו בעיקר חשים דברים ועושים דברים. אנחנו רואים את העולם לפי מה אנחנו יכולים להפעיל ומה אנחנו יכולים לטעון ומה אנחנו יכולים לחוש. בפרו-אופרציונלי זה יותר מה אנחנו יכולים להפעיל. בשלב הקונקרטי אנחנו מדברים כבר על חשיבה, איך אנחנו חושבים, והפורמלי זה חשיבה מופשטת. חשיבה במושגים מופשטים, ופיאז'ה אמר, לא כולם מגיעים לפורמלי. זה אופציונלי. בתהליך אידיאלי של התפתחות אנחנו נגיע גם לחשיבה אבסטרקטית, אבל לא כולם. יש לנו תיאוריות חברתיות, אפשר לראות דרך אגב מאיפה חוקר הגיע, משפיע על התיאוריות ההתפתחותיות שלו. נניח ויגוצקי, ברית המועצות, תיאוריית התפתחות חברתית. אנחנו לומדים מהמורים שלנו איך להתנהל בחברה, ואנחנו משתפרים, אנחנו הופכים לחברים טובים יותר בחברה. פיאז'ה צרפתי, כאילו מה... יש תיאוריות קוגניטיביות שמדברות יותר על יכולות ספציפיות, בשלב הזה אנחנו פתאום הופכים להיות מסוגלים לעשות משהו. למשל אני מאוד מחבבת את Theory of Mind. בתחילת חייהם אתם תכניסו ילד עם מבוגר לחדר, תקחו בובה, תחביאו אותה איפשהו, המבוגר יצא מהחדר, אתם תעבירו את הבובה למקום אחר, אתם תשאלו את הילד, כשהמבוגר יחזור, איפה הוא יחפש את הבובה? והילדים יצביעו לאיפה שהבובה, שזה הגיוני, נכון? איפה נחפש את הבובה? איפה שהבובה. באיזשהו שלב, הילדים עושים סוויץ' והם מסוגלים ל-Theory of Mind, מסוגלים להפריד במה אני יודעת, למה הוא יודע. ויגידו, אביה לא ראה שהעברתם את הבובה, הוא יחפש את הבובה במקום האחרון שהוא ראה אותה, שם. אז זו איזושהי יכולת שמגיעה עם הגיל. אז תיאוריות קוגניטיביות מדברות על יכולות מסוימות שמגיעות עם הגיל. ויש את התיאוריות המוחיות שמדברות על זה שההתנהגות שלנו והיכולות הקוגניטיביות שלנו והיכולות החברתיות שלנו והיכולות הנפשיות שלנו, הכל נובע מזה שהמוח שלנו מתפתח ומסוגל לדברים המורכבים האלה. ולכן יש ילדים שיהיו מסוגלים לזה בגיל יותר צעיר כי המוח שלהם מתפתח יותר מהר, אבל לפני שהמוח הגיע למקום שיאפשר את זה, זה לא יקרה. אוקיי? ומתי כל זה קורה? אז אפשר לטעון שגיל התבגרות זה בין גיל 12 ל-18, אני חושבת שזה טיעון די מקובל. אבל בימינו, אתם יודעים, מתפתחים מהר ומתחילים לראות את ההתנהגויות הקלאסיות של גיל ההתבגרות, לטרוק את הדלת, לא מדברת איתכם. יותר מוקדם, ואם ילדים בני 18 נראים לכם אנשים בוגרים, זה שאנחנו נותנים להם נשק ושולחים אותם לצבא, לא אומר שהם אנשים בוגרים. ובארצות הברית נניח, אתם לא תיתנו להם להצביע בבחירות או לשתות לפני גיל 21, נכון? אבל להתגייס לצבא בכיף. אמריקאים לא בדיוק אנשים לא רוצה אותם יותר מדי מגובשים כשאת שולחת אותם לצבא, אחרת תפרקי אותם ותבני אותם. אפשר לטעון שבגיל 25, אנחנו לא הכי בוגרים, אבל כשאני מסתכלת על אנשים בגיל 25, אני אומרת, להיות צעירה שוב. חיות, חיים סטודנטיאליים, איזה כיף, הם לא עובדים במשרה מלאה, זה לא אומר שם. וכמובן, כשאני מסתכלת על עצמי בגיל 32, ואני מסתכלת על אנשים בוגרים, נניח אחותי הגדולה שיש לה דירה וילד ובעל ודוקטורט, אני אומרת לעצמי, אני כל כך עוד שם. אוקיי, אבל אם נהיה קצת יותר רציניים, אז כל מיני תרבויות אומרות כל מיני דברים שונים על מתי אני בוגרת. בר בת מצווה, המשמעות של זה היא שאני אחראית למעשים שלי. אם אני חוטאת לדת אחרי גיל בר בת מצווה, האחריות היא עליי, לפני האחריות היא על ההורים שלי. אני אחראית למעשיי בגיל הזה. אמרנו גיל ההתבגרות 12 עד 18? לא, גיל 12 אתה כבר בן אדם בוגר ואחראי. החוק אומר 18. אוקיי? אחרי 18 אני יכולה לשתות, אחרי 18 אני יכולה להצביע בבחירות, להשפיע על לאן המדינה הולכת, אני אדם בוגר עם כל החובות והאחריות של בן אדם בוגר.
בארצות הברית הם מתבגרים יותר לאט כנראה. רק אז הם יכולים לשתות ולהצביע. אולי הצבא מבגר אותי, אולי, אתה יודע, מסתכלים על ילדים בגיל 18 לפני הצבא, הם ילדים, מסתכלים עליהם אחרי צבא, הם למדו משהו על איך העולם עובד, נכון? אולי אחרי תואר, אתם יודעים, בן אדם עם תואר, זה בעם מיושב, בעם של למד, בעם של מוביל, טוב, כל מה שצורק עשה תואר. אולי כשאני עזבתי את הבית, כשעזבתי את הבית, גיליתי דבר מדהים. המקרר מתרוקן. פתחתי את המקרר בדירה הראשונה שלי, הוא היה ריק, ואמרתי, איך זה יכול להיות? אני עשיתי קניות לפני שבועיים. רגע, זה לא יכול להיות הדבר הזה. פתאום אני אחראית לצרכי, אני צריכה לדאוג שהכביסה תעשה, אני צריכה לדאוג שיהיה אוכל, אני צריכה לשלם חשבונות. אני אדם בוגר, נכון? או אולי כשאני מגיעה לעצמאות כלכלית, כי זה שאני גרה בדירה משלי, לא אומר שאני משלמת את כל החשבונות. אולי כשאני אומרת לגור לבד, ואז אין לי שותפים שינקו כשאני שוכחת, ואין לי את השותף שלי, הקדוש הפטרונם של השותפים, שעובר לפעמים על המקרר ומוציא משהו ואומר, מה זה? ואני אומרת, אני לא זוכרת שאי פעם קניתי, אני זורקת, זה בסדר, אוקיי? כשאני אעבור לגור לבד, לא יהיה לי את זה, אני אהיה אחראית לבד, לא לפתח ציביליזציות במקרר. אין זו הגדרה לבגרות. אולי כשאני מתחתנת, מתחילה תא משפחתי חדש, עוזבת בעצם לחלוטין סופית את התא המשפחתי הקודם, ומתחילה חדש. אולי כשאני מביאה ילדים, ואז זה תורו של מישהו אחר להיות הילד, אם לצטט, ואז אין ברירה, חייבים להיות בוגרים. אולי כשהם מביאים נכדים, ואז הם יכולים להתלבט האם הם בוגרים או לא, אבל לי כבר אין ברירה, אני צריכה לקבל את זה. חוץ מהשלושה שלי כולה אוריגינליים. כן, הרבה מהם אופציונליים, זה נכון. האם בן אדם שלא עובר, מדלג על אחד השלבים האלה, נניח, מביא נכדים בבית של הסבא רבא, כי זו חמולה. האם הוא לא בוגר? לא מביאים ילדים, לא מביאים. כן, בסדר, אני אומרת, או לא מתחתן. מה קורה אם מוותרים על אחד השלבים האלה, האם זה אומר שאתה לא בוגר? לא בהכרח. לעולם, כן. זו השאלה. אוקיי, עכשיו, בתרבות המודרנית, ואתם תראו הרבה מאלה כאן, כי אני מחבקת אותם, וכי הם אומרים מה שאני רוצה. בתרבות המודרנית, אנשים לא רוצים להתבגר. אני חושבת שמצאתי, אבל אני לא זוכרת שהכנסתי אותה למצגת, Don't grow up, it's a trap. אוקיי? תחפשו Don't grow up, it's a trap באינטרנט ותופתעו מכמות הממים שתמצאו, אוקיי? התרבות של היום היא מקדשת את הנעורים. היא מאדירה את הנעורים. הבגרות היא מקום אפל ומדכא ואנחנו לא רוצים להיות שם, וכשאנחנו שם, אנחנו בהכחשה. אוקיי? My mother did not sign this permission slip. אף אחד לא אישר לי להיות מבוגר. ואנחנו רואים את זה בשירה, אנחנו רואים את זה בתרבות, אנחנו רואים את זה באיחולים. עד מאה כ-20. יש איתנו מבחינה גופנית בריאותית, אבל יש איתנו שלהיות בן 20 יותר שווה מלהיות בן 100, כאילו יותר כיף, כל חיים. הם לא זוכרים איך זה להיות בן 20. וזה לא בהכרח תמיד היה המצב, לא בהכרח קידשו תמיד את הנעורים. יש לנו חברות שבהן להיות זקן השבט, זה מעמד, זה מעמד ששואפים אליו. להתבגר זה משהו ששואפים אליו, להזדקן זה מכובד. והיום, להזדקן זה משהו שקורה, אבל אף אחד לא רוצה להגיע לשם. אוקיי, אז יש כל מיני שינויים דמוגרפיים שהחברה האנושית עוברת. אם קראתם את התקציר של ההרצאה, אתם תדעו שאני אדבר בעיקר על תוחלת חיים. האם יכול להיות שזה קשור לשינויים האלה של התבגרות, של הקצב של ההתבגרות, של אופן ההתבגרות? והתשובה היא, אני לא יודעת. אבל אני פה אני לא בניתי ניסוי, אני לא תפעלתי משתנים, אני לא עשיתי סטטיסטיקות. אנחנו מדברים פה באוויר. בואו נניח שיש קשר ונראה מה אפשר לעשות איתו.
אז קודם כל, בעולם האמיתי, אני כן יכולה לטעון שיש לפחות מתאם. אוקיי? תוחלת החיים עולה, אני לא יודעת עד כמה טוב אתם רואים, אבל יש לנו פה אירופה, ויש לנו אוסטרליה ויפן וארצות הברית, שזה פחות חשוב מאירופה, זה פה קטן למטה. ואנחנו רואים 30, 50, אני לא חושבת שיש פה 61 אפילו. ואנחנו מסתכלים על 98, ואנחנו רואים 70, 80, אוקיי? יש עלייה. אנחנו יכולים לראות שפה כבר יש 60 ו-70, ופה כבר יש 70 ו-80. העלייה קיימת, אנחנו רואים אותה. אוקיי? איפה נכנס הזמן הזה? אנחנו חיים יותר, אוקיי? אז יש כמה אפשרויות שאפשר לדבר עליהן באוויר, כי לא עשינו את הסטטיסטיקות, שלאן הזמן הזה הלך. אולי אנחנו, כאילו, הילדות היא אותו דבר, וההתבגרות היא אותו דבר, ואז אנחנו בוגרים להמון זמן. זה יכול מאוד להיות, כי אין סיבה באמת שהילדות וההתבגרות יושפעו מזה שאנחנו כבר לא מתים כל כך הרבה ממחלות וממלחמות וממוות בלידה ונננננננ, ואנחנו חיים יותר. האפשרות השנייה היא שכשאנחנו יודעים שאנחנו מתחילת גיל 80, אולי אנחנו נותנים לעצמנו קצת יותר להיות ילדים, אולי אנחנו נותנים לעצמנו קצת יותר להתבגר. אולי פיזיולוגית אנחנו חיים יותר כי לוקח לנו יותר זמן לעבור כל אחד מהתהליכים האלה, אבל כולם גדלים. ואנחנו יכולים לטעון שהמצב המופרך הזה שבו אנשים מתחילים להתבגר כבר בגיל 9, וההתבגרות מתחילה קודם ודוחקת את הילדות, אבל מצד שני נשארים לא לגמרי בוגרים בגיל 30, אז היא גם דוחקת את הבגרות. משום מה דווקא התהליך של ההתבגרות תופח על פני האחרים, ואז אנחנו נראה, אם נניח את הגילאים האלה של ילדות עד גיל 12, התבגרות עד 18, ואז עד 50 במתים, אז פתאום אנחנו נראה יותר מספרים כאלה. ואם להזכיר את השאלה הזאת, מה בעצם אפשר להסתכל עליו, כי אנחנו רוצים לראות באיזה גיל אנשים מתבגרים, אז בחרתי שני דברים אקראיים מהרשימה, ובארצות הברית נניח גיל הנישואין הממוצע עולה, גם לגברים וגם לנשים. הוא במגמה של עלייה. זה אותם דברים מספרית. ואם נסתכל על תוחלת החיים בישראל, שעלתה כבר משנות ה-70 לשנות ה-2000, מ-70 לגברים ו-73 לנשים ב-10 שנים, ל-80 ול-83, ואנחנו נראה שנניח הגיל של ילד, שבו יולדים ילד ראשון, או נשים יולדות ילד ראשון, הוא גם עולה. כלומר, הגיל שבו מביאים ילדים מגיע מאוחר יותר. אתם יכולים לראות את זה פשוט מהאחוזים של בשנות ה-60, של מה נמצא כאן, 19 עד 15, ו-24 עד 20 מאוד גבוה, 29 עד 25 מאוד גבוה, ואז יש ירידה. ופה לעומת זאת, 19 עד 15 ירד, 24 עד 20 ירד, 20 עד 24 ירד, 29 גם ירד, ואז פה אנחנו רואים את העלייה, בגילאי 30 ומעלה. או שאנחנו יכולים להסתכל על הגרף הזה, שהוא קצת יותר ברור, ואנחנו רואים שיש הבדל בגילאים לפי תרבות, לפי דת, אבל כולם במגמת עלייה. אוקיי? וזה משנות ה-90. ללא ספק. אז אנחנו כן רואים איזשהו מטען, אנחנו רואים שתוחלת החיים עליו, ואנחנו רואים שכל מיני סממנים שאמרנו שהם סממנים אפשריים להיות אדם בוגר ולסיים את גיל ההתבגרות, גם הם זזים לשלב מאוחר יותר בחיים. זה לא בהכרח אומר שהעלייה בתוחלת החיים היא הגורם, אבל יכול להיות שכן. יכול להיות שאם אני יודעת שיש לי זמן עד גיל 80, ושהרפואה מאפשרת לי להביא ילדים בבטחה עד גיל 40, אני לא אמהר לעשות את הילד שלי בגיל 20 דווקא. יכול להיות שאני אקח את הזמן. אני ידע שהסיכוי שאני אשאיר אותם יתומים כי אני אמות בגיל 50 הוא נמוך יותר, כי תוחלת החיים שלי היא 80. אז הקשרים האפשריים פה יכול להיות קשר פיזיולוגי, שזה פחות סביר, אבל יש כל מיני מחקרים שמדברים על קשר בין מתי סיימתי להתפתח, במקרה הזה התפתחות מינית, לתוחלת החיים שלי. שיש איזשהו מתאם בין שני הדברים, שמינים שחיים יותר גם מתפתחים לאט יותר, ולמעשה מדברים על להפך, כי יש כל מיני תיאוריות dev-age, תיאוריות אבולוציוניות, שבהם מראים כל מיני דברים שבסביבה שבה אין מספיק מזון, בסביבת רעב שבה התפתחות מועטת,
אז גם חיים יותר. כל מיני דברים כאלה, שמשום מה מדברים על זה שהזקנה היא תופעת לוואי של כל מיני תהליכים שהם תהליכי התבגרות, והם פשוט לא מפסיקים כשהתבגרתי, ואז הם גורמים לבלאי ולזקנה ולמוות. ואם התהליכים האלה מאטים או עוצרים, אז אני לא כל כך אזדקן. קשר אפשר אחר זה קשר תרבותי. אם אני בחברת שפע, אם אני נורא מתפנקת, אין לי צורך הישרדותי להביא ילדים, אז אני לא בהכרח אעשה את זה, או אני לא אעשה את זה כל כך מהר. ואם אני רגילה לקום מאוחר, ובשבת ככה לבלות במיטה עד שעה 11, מה המוטיבציה שלי לוותר על זה ולהביא ילדים שיראו אותי ב6? אוקיי? אפשרות אחרת, אני יודעת שגיל הפנסיה הולך ועולה. אם אני יודעת שברגע שאני מתבגרת ומתחילה לעבוד במשרה מלאה, אני צריך להמשיך עד גיל 80, אני רוצה לדחות את זה כמה שאפשר, נכון? וליהנות מהחיים כמה שאפשר לפני שזה מגיע. והגידול באוכלוסייה, שוב, מוריד את הצורך בילודה להישרדות המין, כי יש כל כך הרבה מאיתנו, ואנחנו חיים כל כך הרבה, ואנחנו מתים פחות ממחלות, אז אולי לא חייבים ללדת כל כך מהר וכל כך הרבה ילדים. יש גם פחות תמותת תינוקות ותמותת ילדים, לא צריך להביא הרבה. ובעצם השאלה היא שאלה של גנטיקה, של סביבה, של הבניה תרבותית. כל שאלה פסיכולוגית בדרך כלל תורכב משלושת הדברים האלה. הבניה תרבותית נכנס רק בזמן האחרון, גנטיקה וסביבה זה ריב ארוך שנים, ובדרך כלל, אם תשימו אותם בפינה, לא משנה כמה אנשים חושבים שזה יותר גנטי או יותר סביבתי, כולם יגידו לכם, טוב, זה שילוב של השניים. במקרה הזה, טוב, זה שילוב של השלושה כאן. אוקיי? ההגדרות שלנו של מי בוגר ומי מתבגר הן בהחלט גם הגדרות תרבותיות, לא רק הגדרות אובייקטיביות. אני יודעת את זה כי סבתא שלי כשהייתי בת 14 סרבה לתת לי לשבת ליד פינה של שולחן, כי אז אני לא התחתן 7 שנים, והתגובה שלי הייתה, את רוצה שאני אתחתן לפני גיל 21? ולמה? מי רוצה שהילדים שלי יתחתנו לפני גיל 21? כלומר, הנכדים, זה השתנה תרבותית, אוקיי? היו תקופות בעולם שבהם בגיל 21 הייתי רווקה זקנה, עכשיו זה לוקח עד גיל 30 ומשהו, נכון? כאילו, זה בהחלט משתנה. וגם ההתנהגות המקובלת עבור ילדים מתבגרים ומגובים. לי למשל, יש הגילים סופר מגניבים שאני זוכה עליהם להמון מחמאות של מפלצת. גם לנוגה יש כאלה, כאלה אותם ביחד. אני מקבלת עליהם מחמאות בעבודה, לא פה. פה אתם יודעים, זה סביר, זה אנחנו. בעבודה עוצרים אותי ואומרים, יואו, איזה מגניב. הגילים של מפלצת. אנשים בגילים ואנשים מבוגרים ממנו. אוקיי? האם זה תמיד היה ככה? האם לפני 70 שנה, אנשים שהסתובבו עם משהו מרחוב סומסום, מתוכניות ילדים בגיל 30, נחשבו דבר נורמלי? לא בהכרח. אני אביא לכם קטע שהוא לא ז'אנר, אבל אתם תסלחו לי, הוא ממש קצרצר. נעמה כבר עוד מעט בת 16 ועוד לא ניסית לאיש. שלך תגיד משהו. מילכה צודקת. הנה, אפילו נועה אוחיון התחתנה לפני שבוע. נועה בת 17. את יודעת שאני בגילך כבר הייתה לי שלישייה, ילד, גמל וחמור. מה זה עוזר לי שאת יודעת? זה נביא כתב אפרים צדוק, מדגימה פערים דוריים בהתנהלות, בהתבגרות, בקצב של ההתבגרות. באיזה גיל מקימים משפחה והופכים להיות אנשים מבוגרים ודי. אז אנחנו גם רואים עליית תנועה בתוחלת החיים של כמה עשרות שנים. ואולי לא, זה קשור לכל מיני שינויים בהתבגרות. ואני רק רוצה לציין שזה שיש מטעם ויש מטעם לא אומר שום דבר, למי שלא מכיר, מהאתר של מפלצת הספגטי המעופפת, זה הטמפרטורה הממוצעת בעולם, התחממות גלובלית, וזה מספר הפיראטים בעולם. אנחנו רואים יש קשר. יש קשר די ישיר. והמסקנה היא שצריך יותר פיראטים כדי ללחום בהתחממות הגלובלית. והדבר הזה זה להיות רלוונטי בעקבות סומליה, אוקיי? שעשינו רק בסומליה, ואנחנו לא רואים שינוי לטובה בהתחממות הגלובלית.
אוקיי? אבל מאוד מאוד קל למצוא מתאם בין שני דברים שיש בהם הרבה מספרים, והמתאם הזה לא בהכרח מעיד על סיבתיות. אוקיי? אבל אם היה קשר, מה אנחנו חושבים שהוא היה יכול להיות? ואם אנחנו כבר שואלים שאלות פילוסופיות שלא קשורות למציאות, למה לא לעשות את זה בצורה כיפית? מה זה 30 שנה עלייה בתוחלת חיים? אני הורגת על ה-30 שנה שלכם. אני רוצה אלפי שנים, אני רוצה מאות שנים, אני רוצה מספרים שאפשר להתעסק איתם. אם אני מסיימת להתבגר בגיל 18 ואני חיה עד גיל 300, האם אני אעבוד במשרה מלאה מגיל 18 עד גיל 280 כשאני אצא לפנסיה? אלה החיים שמצפים לי? איך זה עובד? ואנחנו נסתכל על 3 מקרים אפשריים שאיתם אפשר לשחק. אנחנו יכולים לדבר על האנושות בעתיד. הרפואה מושלמת, משתילים לנו חלקים רובוטיים שצריך, העלינו את עצמנו למחשבים והבלאי שלהם עובד אחרת. התעלינו ליצורי אור שלא צריכים בכלל יותר גוף. מה קורה כשהמין האנושי מתחיל לחיות הרבה יותר? מה קורה עם חייזרים? שפשוט זה התוחלת חיים של הזמן שלהם. 900 שנה, 2,000 שנה, 20,000 שנה. והמצב האולטימטיבי בני על מוות. כלומר, אין פנסיה. אין יציאה לפנסיה, נכון? אם אתה בן על מוות, איך תצא לפנסיה? תיווצר לכם אוכלוסייה אינסופית, בהנחה שהאוכלוסייה ממשיכה להתרבות, כן? תיווצר אוכלוסייה אינסופית של פנסיונרים, מי יפרנס אותם? אז בואו נתחיל עם התבגרות שלא מושפעת מתוחלת החיים. מקרים במדע הבדיוני שבהם אנחנו יודעים שאנשים חיים יותר, אפילו הרבה יותר, או חייזרים חיים יותר, ועדיין גיל ההתבגרות שלהם לא מושפע בשום צורה, הוא זהה לשלנו. ואני יכולה לחשוב על 2 דוגמאות משמעותיות, או 2 זנים משמעותיים של כאלה. אחד זה חברות שבהן חייבים להתבגר מהר. הן לא יכולות להרשות לעצמן להיות ילדים לנצח. מדלגים על גיל ההתבגרות. אתה מספיק בוגר להחזיק נשק? יופי, אתה בוגר. זהו. לא... זה מותרות. בגרות זה מותרות. או על שינויים שמופיעים בעצם רק אחרי גיל ההתבגרות. אז דוגמה לחברות קשות יום, שבאמת לא יכולות להרשות לעצמן, זו חברת עבדים. ג'פאר מסטארגייט הם חברת עבדים, הם לא יכולים להרשות לעצמם להתבגר לאט. בשלב מסוים, מחדירים לך שיתופן, נותנים לך נשק, מתחילים לאמן אותך, אתה עבד, אין לך סי בעניין. והם באמת חיים הרבה מאוד זמן. זה ברייטאפ, הוא אחד מזקני השבט, הוא לוחם, הוא בריא, הוא חזק, הוא הלוחם, הוא יכול להכניע לוחמים צעירים ממנו, והוא בן בערך 130. ואפשר לראות שכשהוא ככה מרגיש ממש טוב עם עצמו, אוקיי, אני מתנצלת על הסאונד, אבל מה שהוא אומר זה, אני מרגיש כמו חדש, כמו צעיר בן 80. אבל תהליך ההתבגרות שלהם הוא יותר מהיר משלנו, למרות שהם חיים כל כך הרבה שגיל 80 זה צעיר. מקרה אחר זה ההיילנדר, איש הנצח. הם מתבגרים כמונו כי הם כמונו, עד שהם מתים מוות אלים, ואז מתברר שהם חוזרים לחיים ומתברר שהם בני על מוות. הם לא יודעים את זה בראש. הם חיים כמו בני אדם, מתבגרים כמו בני אדם, גיל ההתבגרות שלהם תלוי בחברה האנושית שבה הם התבגרו. עם זאת, אני כן רוצה להדגיש שאני לא בטוחה שהם אי פעם התבגרו, כי כל החברה שלהם מבוססת על זה שאם שניים מהם נפגשים, אחד מהם עורף לאחר את הראש, כי יכול להיות רק אחד. ואז שואב את הכוח. וזה לא תפיסה בוגרת שלנו. יש לנו לעומת זאת חברות שבהן אומרים, יש לנו זמן, יש לנו הרבה זמן, תנוחו.
יש מינים שפשוט מתבגרים מאוד מאוד לאט, והם מבלים תקופה ארוכה בתור תינוקות, ילדים. קשה להגדיר בהכרח מבחינה פיזיולוגית מה הם, אבל הם לא בוגרים, וזה יכול לקחת הרבה מאוד זמן. יש לנו תרבויות שפשוט מקדשות את הנעורים ומבחינתם תישאר צעיר לנצח. ויש לנו תרבויות שבהן לא צריך לעבוד. לא צריך להביא ילדים, לא צריך לעשות כל דבר, אז גם לא צריך להתבגר. אולי אפשר, אבל לא צריך. לא כולם בהכרח יגיעו לכך. אז נניח, אם נחזור לסטארגייט הגולד, החייזרים שהג'פאי העבדים שלהם, הם מין נחשים כאלה, וכשהם צעירים הם צריכים שיתופן, הם צריכים לגור בתוך הגוף של מישהו אחר, והם לא שולטים בו. כשהם מתבגרים הם עוברים למוח של מישהו ושולטים בו, משתלטים על הגוף. אבל בתור צעירים הם לא מסוגלים להשתלט על גוף, הם פשוט מתגלמים להם בתוך הגוף של מישהו ומתבגרים לאט. וכאמור, זה יכול לקחת 130 שנה, זה יכול לקחת המון שנים, הם יכולים לעבור כמה גופים, הם מתפתחים להם. ובזמן הזה שהם בבטן של מישהו, אני לא יודעת מה הם עושים, אז אני לא באמת יכולה להגדיר אם הם ילדים, אם הם מתבגרים, אם הם יושבים שם וחושבים לעצמם באימו, אף אחד לא מבין אותי, אין לי דרך כזה. מה שתמיד, כל פעם מחדש שראיתי אותו חשבתי, כי ראיתי עטיפה אחרת שקוראים לו תנית לי, אל תנעץ שיניך בשמש, עד שגיליתי שתנית לי זו המחברת. נשאר רק אל תנעץ שיניך בשמש, שזה דודו פחות מגניב. להיות ג'אנג, שזה להיות, מהרגע שסיימת את ההיפנו-סקול, את בית ספר ההיפנוטי, ועד שאתה הופך ל-older person, בן אדם בוגר, אתה ג'אנג. והסיפור הוא סיפור של מישהי שנמאס לה להיות ג'אנג והיא מנסה להפסיק ואומרים לה לא, תקשיב, המינימום שבמינימום זה חצי מאה. ואת מה? רק כמה עשרות שנים, את אפילו לא קרובה, זה 20 ומשהו שנה רק מתבגר, אין מצב. ויש אנשים שלוקח להם 100 שלימה להתבגר ולהפוך ל-older person. וגם ה-older persons, כשקוראים על החיים שלהם, זה חיים של כאילו אורגיות, ואף אחד שם לא עובד, ואם הם עובדים בעצם המחשב עובד והם רק מדי פעם לוחצים על כפתור, אבל אם הם לא הספיקו לוחץ על כפתור לא נורא, כי אם לא לוחצים על כפתור מספיק פעם הוא לוחץ על עצמו. הם חסרי תועלת. והספר כולו עוסק בכמה כולם חסרי תועלת. אין להם שום תפקיד, אין להם שום צורך, הם לא חייבים להתרבות, הם לא חייבים כלום. ובחברה הזו אי אפשר באמת להתבגר. זה התסכול המרכזי של הספר, אי אפשר להתפתח, ולכן אי אפשר להתבגר. והספר הזה, שכתוב לי בדף, אני רק אומרת את זה, שלא תחשבו שאני מאלתרת את זה עכשיו כאילו בא לי, אל תקראו די זמן לאהבה, אוקיי? אל תעשו את זה לעצמכם, הוא לא מעניין, הוא לא קריא, הוא לא כתוב טוב, הוא לא כיפי, בניגוד לספרים אחרים של היינליין, אבל הוא כן מכיל את כל השוביניזם, פשיזם וגילוי עריות שאנחנו כולנו למדנו לספרים של היינליין. לא חסרו לו, אף אחד לא יתפולד. בא לכם לקרוא משהו של היינליין, תקראו הריצה ילבנה, תקראו משהו אחר, יש לו ספרים טובים. זה לא אחד. That's it. הסיפור הוא זיכרונותיו של לזרוס לונג, שהוא בן 2500 נדמה לי כבר במהלך בספר הזה. והוא מספר על חייו. זה עולם שבו אפשר כל פעם לעשות חידוש נעורים, להצעיר מחדש, וגם לקבל את הרצון לחיות מחדש. כלומר, בגוף צעיר יש נפש צעירה. כל פעם אתה לא עובר התבגרות מחדש, כי אתה מצעיר לגיל 20 ומשהו, כבר בן אדם בוגר, אבל כל פעם מחדש אתה מזדקן. ומצעיר מזדקן ומצעיר, וזה יכול להיות מאות, במקרה הזה אלפי שנים. והוא אומר על איך להגיע לגיל המופלג שבו הוא נמצא, אתה צריך להיות קצת ילד וקצת מבוגר. להתנהג בדברים מסוימים כמו בוגר, בדברים מסוימים כמו ילד, לא להתחרט, לא לחשוב על העבר, לקדם כל יום כבריאה חדשה ולחיות למענה בחברה. בעצם, כדי לחיות לאורך זמן, אל תתבגר. תשמור את הילד שבך חי ואקטיבי. יש לנו את המצב של, מה זאת אומרת להתבגר? תגדירי להתבגר. איך את רוצה שאני אתבגר אם אני כל פעם מחליפה גופים?
התבגרות פיזיולוגית זהו, הלך עליה. אני כבר לא יכולה להשתמש בזה. החלפתי גוף, החלפתי מוח, זה לא זה. אני יכולה לחזור לגוף צעיר יותר, לעבור לגוף בוגר יותר, לשים כנפיים על הגוף שלי. נניח באלטינציה נניח בשמש, כל פעם שנמאס לה, היא מטביעה את עצמה ומשתילים אותה בגוף חדש והיא מייצרת אותו איך שבא לה. היא רוצה כנפיים, היא תעשה כנפיים. היא לא יכולה לעוף איתן, אבל הן יפות. כאילו, אז איך אתה יכול להגדיר התבגרות במקום הזה? כשכל פעם אפשר לאפס את הלוח. כל פעם שנמאס לך, אתה פשוט מאפס את הלוח. מה קורה עם השכפולים? האם השכפולים האלה צריך לגדל אותם, וכל אחד מהם עובר את ההתבגרות שלו? אם אני משתילה את עצמי בשכפול צעיר יותר שלי, האם אני עוברת את ההתבגרות מחדש? האם אני מגדלת הרבה מהם, ואז משתילה את הזיכרונות שלהם בעצמי, ואז יש לי זיכרונות של מלא התבגרויות, ואז אני הכי בוגרת, פי 1000 בוגרת? מה קורה כשאני עושה רגנרציה? אני חושבת שברגנרציה רציתי להראות לכם קטע. זה היה אמור להיות שם. מה אתה רוצה לאכול? אני אוהב יוגורט. זה יוגורט. אמרתי שזה אהוב עליך? פה חדש, כללים חדשים. What's wrong with you? Wrong with me? It's not my fault. Why can't you give me decent food? Just got to try some. אוקיי? עכשיו, הסצנה הזאת, זה הוא מחפש מה בעצם הוא אוהב לאכול. הוא לומד להגיד את הגוף שלו. איך פתאום שיצא להם להתבגר יודעים שזה חלק מתהליך ההתבגרות. אתה לומד להכיר את הגוף שלך מחדש. טעמים משתנים, דברים משתנים, הכל משתנה, הגובה משתנה. אני לא יכולה להציג את זה יותר לכך. דפקתי את הראש בארון כשתפסתי את הגובה שלי. הייתי פותחת את הארון, ועברתי מעל הראש, ופתאום עבור אותו. אולי לחם בחמאה? אולי הוא אוהב לחם בחמאה. מה אנחנו אומרים? מה הוא יודע? לא רק צריך, אלא מה שעושה לילדה, או שאלות, או שאלות קטן. הוא ילד קטן. הוא ילד קטן. לא, You're insane. No, wait. Hang on. I know what I need. I need shoulders and custard. אוקיי? לצבוע דגים וקסטרד. פודינג, נכון? רפת. עכשיו, Hello. Good. Honey's good. What's your name? Amelia Pond. Wow, that's a brilliant name. אוקיי, אנחנו נפסיק כי זה כבר פחות רלוונטי. Like a name. Oh, in Scotland, you mean? אנחנו נתעמק קצת ברגנרציה עוד יותר רחב. יש לנו מצב של גלגולי נשמות. עכשיו בגלגולי נשמות, אנחנו נתעמק בכולם. האם בגלגולי נשמות אנחנו מתבגרים כל פעם מחדש? מה קורה אם אנחנו זוכרים את הגלגול הקודם? מה אם אני מאוד מאוד מבוגרת, אבל בגוף מאוד מאוד צעיר? מה אז? נניח אצל טרי פרצ'ט יש את נזירי הזמן, ויש להם ראש מנזר שהוא עתיק, אבל הוא בגוף בן 3. האם הוא צריך להתבגר? גם בחולית, במשכים של ואפשר פשוט לאבד את המקום שלי בזמן. אני לא יודעת אפילו בכמה אני לא יודעת, אם אני לא יודעת בכמה אני, איך אני יכולה לדעת, איך אני אמורה להתנהג? אוקיי? אז אם אנחנו מחליפים גופים כל הזמן, אנחנו צריכים לחשוב קצת יותר לעומק על השפעה של גוף. אוקיי? נניח שאני חיה 700 שנה ואז שמים אותי בגוף של בת 15. מה ההורמונים יעשו לי? מה המוח של בת 15 מסוגל לעשות? מה עם הקורטקס הפרפרונטלי? כמו שאמרתי, ממשיך להתפתח. זה שאני חייתי 700 שנה, האם זה אומר שאני יכולה עכשיו לשלוט בדחפים שלי, למרות שהמוח שלי עוד לא לגמרי שם? מה חזק יותר? הגוף או הנפש? והאם הגוף שלי יגיע ריק מחדש? אולי יש לו שאריות, אולי הזיכרונות שלו רודפים אותי, אולי הוא לא סיים להתבגר, ואני כן, ועכשיו יש לי פתאום דחפים שאני לא מבינה של מישהו שצעיר יותר. אם אני מדברת על שכפולים,
כבר קצת דיברתי על זה, איך הזיכרונות שלי עובדים, איך ההתבגרויות שלי עובדות, האם מגדלים לי את השכפול בתוך מיכל עד שהוא מגיע לגיל בוגר, ואז הגוף הזה לא עובר התבגרות, אבל אני כן, ואז משפילים אותי פנימה. כן הייתה התבגרות, לא הייתה התבגרות, כמה? האם אני צריכה לעבור עכשיו עוד התבגרות וללמוד להכיר את הגוף הזה? וברגנרציה, כמו שאמרתי, לכל דוקטור חדש יש את הקטע הזה שהוא בוחר מה ללבוש. מחליט מה הוא אוהב לאכול. לומד להכיר את הגוף החדש. זה תהליך של התבגרות. אז האם הוא מתבגר כל פעם מחדש? אבל אנחנו יודעים גם שהייתה לו. היה לו גיל התבגרות, הוא עבר כל מיני טקסי התבגרות, הוא עבר כל מיני דברים, והוא היה פעם צעיר ועכשיו הוא לא צעיר. אז מה זה מיני התבגרויות הקטנות האלה בכל גוף מחדש? זה נחשב? זה לא נחשב? והאם אנחנו יכולים לטעון שהוא סיים להתבגר? כי לפעמים הוא מתנהג כמו ילד, לגמרי. הצעירים והצעירות שהוא לוקח בטרדיס שהם בני 20 והוא בן 900, הם לגמרי המבוגר האחראי, בסצנריה. עכשיו הוא בן 900, זה מגוחך שילד בן 20 הוא המבוגר האחראי שלו. אז מה קרה פה בתהליך הזה של ההתבגרות? משהו נדפק? או שככה זה הזן שלו וככה הם מתבגרים, או לא? פה התכוונתי להראות את זה, אבל כבר ראיתם אותו? בגלגולי נשמות, אנחנו יכולים לשאול, ממתי סופרים סגל? מאז שנולדתי? מאז הפעם הראשונה שאני זוכרת שנולדתי? מאז הגלגול הראשון שלי? מאז הגלגול הראשון שאני מודעת אליו? מאז הגלגול הנוכחי שלי? ובאמת, מה קורה לנפש זקנה בגוף צעיר? שוב. ובדרך כלל גלגולי נשמות אנחנו נראה בפנטזיה, אבל באל תינוק צינך בשמש, 5 דקות, באל תינוק צינך בשמש רומזים שכשמסיימים להיות אדם בוגר, מגיעים לאנשהו, לאיזושהי תקופה, נחים וחוזרים בגוף חדש. כלומר, רומזים שהם נצחים כאלה, ומדי פעם פשוט מוחקים להם את הזיכרון ומתחילים מההתחלה כאצלי. זה לא נאמר בסופים. במסעות תכופים בזמן אפשר מאוד בקלות לאבד את המקום שלך. מוסלי הרמלס לא מזיק ברובו, רנדום דנט, אומרת, אני לא יודעת בין כמה אני זזתי בת כמה אני זזתי כל כך הרבה בזמן שאיבדתי ספירה. מלודי פונד בדוקטור רו, היא גם, אנחנו לא יודעים בת כמה היא מתבגרת בצורה הכי מוזרה שאפשר לעלות על הדעת, איך אפשר בכלל להתחיל להבין אם היא בוגרת או לא. הדוקטור נותן כל מיני גילאים, אנחנו לא באמת יודעים בין כמה הוא, ויש סיכוי טוב שגם הוא לא באמת יודע בין כמה. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה התעלות, לא, אחד לפני האחרון, זה התעלות, שבה כל הקיום הגופני שלנו הוא בעצם גיל ההתבגרות. הבגרות האמיתית היא להשיל את הפיזי ולהפוך למשהו מעבר. אנחנו יכולים לדבר פה על ישויות אור ואנרגיה, מין שלם שהשיל מעליו את הגוף והפך להיות משהו אחר. כל התרבות התבגרה ביחד. אנחנו מדברים על דמות ספציפית. שמשילה את הגוף, שלומדת, שמבינה, שמתה ומתעלה. ואז מה קורה אם היא חוזרת לזה? כאילו היא חזרה לגיל ההתבגרות? זה כמו סניליות? זה כאילו ילדות שנייה? מה קורה פה? והאם אנחנו מדברים על איזושהי הערה מיוחדת, יחידי סגולה יגיעו לזה? או שזה השלב האחרון בחיים של המי? נניח גר בארץ נוכריה שמכיל את השוביניזם, פשיזם נאס, אבל כתוב טוב. אז אם אתם חייבים, תקראו גר בארץ נוכריה, אבל אל תקראו די זמן לאהבה. והמאדימאים מתחילים בתור נסלינג, בתור גוזלים, מגיעים לאיזשהו עצמי, אבל בסופו של דבר השלב האחרון בהתבגרות שלהם זה כשהם מתים והופכים לרוחות. האלדרס הם קיום רוחני בלבד. והדבר האחרון שנדבר עליו היום זה בני המוות. יש לנו כל מיני סוגים של בני המוות, הם אולי נוצרו מושלמים, אין להם לאן להתפתח, הם סטטיים לחלוטין. הם אולי עברו איזושהי ילדות והתבגרות, אבל מה זה רלוונטי? זה היה משהו תחום בזמן והם בני המוות, אז זה קרה בשניות. הם פשוט לא מתבגרים, או שהם מתבגרים כתוצאה מאיזשהו אירוע מכונן, ולא כתוצאה ממעבר של זמן, כי זמן הוא לא רלוונטי, אירועים בחיים כן. אז אצל דאגלס אדמס אנחנו רואים חייזר שהפך להיות בן המוות כתוצאה מתאונה, ועבר רגרסיה לגיל ההתבגרות, כלומר, המטרה שלו זה להעליב את היקום, להעליב
כל אחד ואחד ביקום משעמם לו, הוא מסכן, הוא אומלל, וכולם יהיו מוללים איתו. זה לא בוגר. בסדר אלפביתי. בסדר אלפביתי. אבל אני רוצה לדבר על קיו. אוקיי? קיו הוא לא בוגר. הוא לא בוגר. ובכל זאת, במסע בין כוכבים יש ישות אומניפוטנטית כל יכולה, שהיא חלק מקונטיניום של ישויות אומניפוטנטיות כל יכולות, והוא היצור הכי מעצבן בהיסטוריה של היקום. הוא מקסים, אני מתה, הוא הדמות הכי טובה ביחסה, אבל הוא נינג'ס, הוא לא בוגר בכלל, אבל כן מתברר לנו בסדרות מאוחרות יותר שיש להם גיל התבגרות. לא שומעים? כן. אוקיי, אז אנחנו נדלג ואנחנו נראה רגע, שזו רמת הבגרות שלו, הוא הופך מישהי לרמה כדי להסבר, ואנחנו רואים עליו שהוא צעיר. ואנחנו רואים שקיו עובר איזשהו תהליך של התבגרות כשהופכים אותו לבן תמותה. פתאום כשיש לו דדליין, ליטרלי, הוא עובר איזושהי התבגרות, הוא מבין כל מיני דברים, אבל כשהוא הופך לבן על מוות ומאבד את זה, מתי אנחנו רואים את קיו מתבגר? כשנולד לו. אני לא יודעת אם יש לנו זמן לראות את זה, אבל היא פוגשת אותו עם תינוק, הוא אומר לה, אני כבר לא יכול להשמיד פלנטות, גורל היקום משנה לי. אני ממש מצטערת. אוקיי, אז יכול להיות שבעצם בגרות היא עניין יחסי. הרגע שבו מחפשים את המבוגר האחראי וקולטים שאני המבוגר האחראי, אוי לא, מה עושים, ואם יש פה מבוגר יותר אחראי. או אני כל הזמן חושבת לעצמי, אני כל כך לא בוגרת, ואז אני מבלה קצת עם בני 15, ואומרת, וואו, כמה שאני בוגרת. אבל אני חושבת שהסבר להכל, זה שאף אחד לא רוצה להתבגר אם הוא לא חייב. אז כשלא מכריחים אותנו, אנחנו פשוט לא עושים את זה. ואין לי זמן לשאלות.